שלום לכולם, ערב טוב, ברוכים הבאים לכל זוכרי ומוקירי הרב יונתן זקס, זכר צדיק לברכה. זה מאוד מרגש, תראו כמה אנשים נמצאים כאן, כמה הרב הצליח לחבר יחד, כמה צמא יש להמשיך לשמוע אותו, לקבל מתורתו, להיות חלק מחברה שחורטת על דגלה לתקן עולם במלאכות שדי, לתקן עולם שבור. מתוך דרך ארץ, מתוך הבנה לחיים כאן, לחיים כאן בארץ, מתוך חיבור לצלם אלוהים שבאדם. יודעים שהרבה פעמים הרב הזכיר בשיעורים את שאלתו של משה רבנו להשם, למה הראות לעם הזה? למה? תן לי להבין למה הרע לעם הזה, למה, מה קרה? למה כל כך נהיה רע? חשבתי שהולך להיות טוב. אבל הקדוש ברוך הוא לא נותן לו תשובה. הקדוש ברוך הוא מסרב לתת תשובה למשה רבינו. למה? אז אמר הרב זקס, צורה מאוד נוקבת. הוא אמר, אם השם היה עונה למשה, למה הוא מאפשר לרע לקרות, אז משה היה צריך לקבל את זה. משה רבינו היה אומר, רק כנראה הבנתי. אם זה ככה הקדוש ברוך הוא החליט, יש כל כך הרבה רע, אני מקבל, אני מבין, בסדר גמור. וזו הנקודה, הקדוש ברוך הוא לא רצה, השם לא רצה שמשה רבינו יקבל את הרע בעולם. השם רוצה שמשה יילחם ברע. השם רוצה שהאדם יילחם ברע. לא לקבל אותו, בשום פנים ואופן, לעולם. יילחם בו תמיד, כי יהודים, זה ציטוט, תרגום לאנגלית, מאנגלית, אבל יהודים לא משלימים עם הרע בעולם, יהודים נלחמים ברע שבעולם. באמת הרב זקס נלחם ברע בכל המישורים, בתפקידו כמנהיג, כרב ראשי, בעיסוקו בחינוך, בשיג ושיח עם כל העולם, על כל גווניו. לכן אני חושב שאפשר לומר שלא במקרה סדרת השיעורים הזו מתחילה דווקא בימי פירוד, ימי חורבן, סביב תשעה באב. זה בעצם ימים של עולם שבור. וכל מי שמכיר קצת, אפילו קצת, את תורתו של הרב זקס, יודע כמה הרב מזהיר משנאה, מזהיר ממריבה בין בני האדם, בין אחים, כמה עולם של שנאה הוא עולם שבור, וצריך לרפא עולם שבור. ואנחנו נשתדל לאחוז מעט במה שהרב זקס התחיל, לאחוז מעט, ללמוד ממנו, ואולי גם נצליח לקדם קצת את העולם עוד צעד קדימה על ידי לימוד התורה שלו, מעבר ללימוד הספרים הנהדרים שיוצאים בהוצאת קורן כבר מההתחלה כמעט. אנחנו נכיר את שיטתו קצת, נכיר את הקווים המנחים בהשקפת העולם של הרב זקס, ונשתדל ללמוד, לקדם את עצמנו, את החברה ואת העולם, עד כמה שהשם יצליח בעדינו. שמי אמיר, אמיר דדון, אני מירושלים. המיזם הזה של השיעורים השבועיים של הרב זקס הוא פרי יוזמתו של המכון לחקר המקרא של המנכ״ל ישראל קריסטל, ואני אזמין כאן את ישראל קריסטל, מנכ״ל החברה לחקר המקרא, לפתוח את סדרת השיעורים הזו. בבקשה, ישראל. ערב טוב. ברכת ברוכים הבאים לכל משתפי המיזם העולמי של החברה לחקר המקרא, מיסודם של דוד בן גוריון ופרופסור חיים דבריהו. המיזם מחבר את תורתו של הרב יונתן צבי זקס, זיכרונו לברכה, דרך מיטב המרצים שלנו אל כולנו. ראשית, תודה וברכה לעוזרים לי במלאכה. הרב אמיר דדון, רב קהילת יוסף חיים בהר חומה, ומנהל חטיבת הביניים בישיבת נועם בירושלים, שנמצא איתי כרגע על המסך, והאיש המקצועי המקסים שתמיד בא עם חיוך ורצון לעזור, האמון על חיבורי הזום והאינטרנט, הלא הוא זלמן זוננפלד, המכונה זלמי, סמנכ"ל אחוות תורה, רשת קהילתית תורנית לחרדים עובדים. תודה מיוחדת לכל המרצים והמרצות, הרבנים והרבניות, הפרופסורים, הדוקטורים, ועוד אישים רבים וטובים שהסכימו להצטרף אלינו מיד כשפניתי אליהם לראשונה. כולם נענו והסכימו להצטרף למיזם בהתנדבות ובשמחה.
זה לא מובן מאליו, וזו אכן הדרך לרפא עולם שבור. מדי שבוע אנו נשלח אליכם תזכורת עם שם המרצה והנושא הבא. את הקוד תשמרו בבקשה, כדי שהוא יהיה תקף לכל השנה. חבריי להנהלת החברה לחקר המקרא, שהיא מלכר, עם ניהול תקין ואישור החזר מס 46, פועלים בהתנדבות להביא את התנ"ך לעם ישראל ולנוער בדרכים שונות. ללא כל תמיכה חיצונית, נשמח אם כן שתהיו גם אתם שותפים לעשייה שלנו. ואת זה ניתן לעשות בכניסה לאתר שלנו בפינה השמאלית העליונה. אני מבקש להביא בפניכם קטע מתוך ספרו האחרון של הרב זקס, זיכרונו לברכה, הקרוי בלשון עתיד, חזון ליהודים וליהדות. הספר תורגם לאחרונה לעברית בידי ידידי המיוחד צור ארליך, שיודע לא רק לתרגם, אלא גם להעלות על הנייר את הרוח והנשמה הייחודיים לכתביו של הרב זקס, זיכרונו לברכה, שיצאו לאור בהוצאת קורן מגיד. תודה מיוחדת לחיה פריידמן בהוצאת קורן, שעודדה אותי להרים את המיזם כדי לפתוח את הגותו של הרב זקס על בפני כלל עם ישראל. ספר זה, שהביא אותי לעשות ימים כלילות כדי להעלות את המיזם הזה לאוויר, ואני רוצה לצטט מתוך הספר. אם יש את נפשכם לדעת את מעיין עוצמתו של עם ישראל, בקשו ממנו לתת ומנו את התרומות. כדי לנצח בקרב היהודי, קרב הרוח, כדי לזכות בניצחון הלב, הדעת והנשמה, אין צורך במספרים גדולים. יש צורך בהתקדשות, בהתמסרות, בלימוד, בתפילה, בחזון ובעוז, וכמובן באידיאלים ובתקווה. וכדי לעזור לאנשים לצמוח, יש להעמיד בפניהם אתגרים קשים. למדתי זאת בעודי ילד, כותב הרב זקס. אבי ז"ל הגיע לבריטניה עם משפחתו כשהיה ילד בן 6. הם היו עניים, ובהיותו בן 14 לא הייתה ברירה והוא עזב את בית הספר כדי לעזור בפרנסת המשפחה. הוא זכה לחינוך פורמלי מועט בתחומי הקודש והחול כאחד. וכשנעשיתי רב ראשי, אנשים היו שואלים אותו, מר זקס, מה עשית כדי להפוך את הבן שלך למנהיג יהודי? והוא היה משיב, זה בזכות האימא שלו. ואני כאן, ישראל קריסטל, ברשותכם, מקדיש את המיזם הזה לכל האימהות היהודיות באשר הן. אני ממשיך לצטט מתוך הספר. זאת הייתה האמת, אבל לא כל האמת, כותב הרב זקס ז"ל. לאבי היה חלק ייחודי וחשוב בכך. כשהייתי בן 4 או 5, נהגתי לשאול אותו שאלות בדרכנו חזרה מבית הכנסת. למה עושים כך וכך? למה אומרים זה וזה? והוא תמיד ענה לי אותה תשובה, ולא שכחתי אותה. יונתן, לא למדתי מספיק בבית הספר, אז אין לי תשובות. אבל יום אחד אתה תלמד את מה שאני לא למדתי, ואז תלמד אותי את התשובות. אם רצונכם שילדכם יצמח להיות מנהיג, עשו כמוהו. הוא, אבי, נתן לי את הגדולה שבמתנות. הוא הרשה לי ועודד אותי להיעשות למורה שלו. הוא ציפה ממני שיעשה דברים קשים. זהו הרגל שהיהודים צריכים לחדש. ערב טוב ובהצלחה. תודה ישראל. תראה, הוא לא רק הסביר לאבא שלו, תראה מה הולך פה הערב הזה. הברכה של אבא, הברכה המוסווית הזו, התממשה, ברוך השם. אז תודה. אחד הביטויים שהרב היה חוזר בהם בפתיחת ההרצאות שלו, בהרבה מאוד הרצאות, אפשר לבדוק אותי ביוטיוב, זה הביטוי Elaine and I. זה מה שהיה מזכיר המון פעמים. Elaine and I want to thank. רוצים להודות. Elaine and I, Elaine, אשתי, ואני feel. Elaine and I want to... כל הזמן הוא מדגיש Elaine and I, הרבנית Elaine. ואשת חבר כחבר. אנחנו זוכים לקבל ברכת הדרך למיזם, הרבנית Elaine Zaks. היא לא משתפת כרגע
באופן פעיל בזום הזה, אבל אנחנו זוכים לקבל ברכת הדרך ממנה, והיא מברכת על המיזם ומעודדת את המשכו, אז אנחנו נצפה כרגע בברכת הדרך מהרבנית זקס. ערב טוב. תחילה ברכת הדרך מברכת על הכבוד הגדול שאתם עושים לבעלי היקר, לומדים ומלמדים בשמו. משפחתי ואני, הילדים והנכדים, המומים מרוב הזיכרונות על הרב זקס, מה שהוא ייצב לכל כך הרבה אנשים, איך שהוא השפיע על כל כך הרבה אנשים. כמה שהם למדו מתורתו. אנשים שואלים אותי, אבל איך הוא היה בבית? כבעל, כאבא, כסבא. היינו נשואים 50 שנה. איך יכולה אישה לדבר על בעלה אחרי 50 שנה? לפני כמה שבועות הגיע אליי מכתב, זיכרון אישי. הכותב נותר אנונימי. אך הזכיר מסיבת אירוסין שבה היינו לפני מספר שנים. במקרה הוא ראה אותנו עוזבים בסוף הערב ונכנסים אל המכונית. הוא תיאר את מה שראה כך. הם הסתכלו אחד על השני כמו זוג אוהבים צעירים. מה עוד אפשר לבקש? הרב סקס תמיד היה שואל את ילדינו, ג'וש, דינה וגילה, לדעתם לגבי כתביו והרצאותיו. מה מטריד אנשים? על מה הוא צריך לדבר? גם שהם היו צעירים, הוא היה שואל בעצתם, ומקשיב בעניין רב לתשובותיהם. בעלי אוהב תמיד לדבר עם ילדים, שמח לבקר בתי ספר, והקדיש מזמנו והקשיב לילדים ולענות על שאלותיהם עם מחשבה רבה. ולגבי נכדים שלנו, סבא אהב את כולם כל כך ונהג איתם כמו כל סבא אוהב ומפנק. והקשר היה הדדי. כולם מתגעגעים כל כך. בזכות הלימוד שלכם, הלהבה ממשיכה לבאור, ואני מודה לכם. אז היא מודה לנו, אבל אנחנו מודים לה, ואנחנו גם רואים כאן שתקן עולם, זה לא רק הדברים הגדולים, האידיאליים, אלא אולי דווקא הדברים ברומו של עולם, אלא דווקא הדברים שנכנסים לתוך הבית, לתוך המשפחה, איך להיות בעל, איך להיות אישה, איך להיות אבא, אמא, סבא, סבתא, הדברים האלה הם המבחן האמיתי, וזה אחד הלימודים הגדולים. אז אם אחד מאיתנו יצא כאן איש משפחה יותר טוב, אז אולי כבר זה השגנו הרבה. אנחנו מודים לרבנית על ברכת הדרך. הרב היה רב ראשי, כידוע לכולם, והיו לו הרבה מאוד קהילות. הרב ברוך בודילבסקי, הוא שימש כרב קהילה בזמן כהונתו של הרב זקס בלונדון, מספר שנים, היה מקורב לרב, פגש אותו, שוחח איתו, למד מדרכיו, ואנחנו נשמח, הרב ברוך, ערב טוב, לשמוע קצת וללמוד דרכך דברים מהרב זקס. בבקשה. ערב טוב, שומעים אותי, הרב דדון? כן. יופי.
דבר ראשון, אני רוצה להתחיל בלהודות לישראל, לרב דדון, לעוזרים במלאכה, רעייתו של הרב, הרבנית אילין, שאנחנו זוכרים, למשפחת הרב, אחיו, אחייניתו, וכמובן לכם המשתתפים. אני רוצה בדקות הקרובות, באמת שאני לא אאריך, לדבר כהקדמה לכל הסדרה, על פרשנותו למקרא. אני מבקש להדגיש את העובדה שדרכו הפרשנית למקרא נגזרה ממנהיגותו הרוחנית. וכדי להבין במה מדובר צריך קודם כל, ואני אעשה את זה בתמצות ובקצרה רבה, בקיצור רב, לתאר לכם את הקהילה שבה הוא פעל. הרב זקס סיים כרב הראשי של אנגליה, לפני זה הוא היה רב קהילה, ואחרי זה, אחרי שהוא סיים את כהונתו כרב הראשי, הוא התחיל ביתר עוז להרצות בכל העולם, אבל כהונתו כרב הייתה לקהילה, הקהילה הבריטית, שבעיקרה וברובה אינה מחויבת להלכה. זה המבנה הקהילתי של הקהילות שמה באנגליה. רוב החברים בקהילות, אמנם הם קהילות אורתודוקסיות, והרבנים הם אורתודוקסים, והם מחויבים מבחינה הלכתית לשולחן ערוך, אבל החיים האישיים שלהם בפועל אינם מחויבים להלכה. מדובר באנשים מודרניים, פתוחים, שמצליחים בעולם, שאף אחד לא כופה את היהדות עליהם, אי אפשר לכפות את היהדות עליהם, הם לא מחויבים לשום דבר, ובסביבה הזאת הרב פעל. הוא גם תפס את היהדות בדורנו כיהדות יוצאת דופן. הוא היה כותב על זה שבדור שלנו, לראשונה, זה דור שהוא חופשי בארצנו, והוא גם חופשי בגולה. זה משהו ייחודי, ולכן צריך לדבר לדור הזה בשפה שונה. בדבר אחרון, התקופה שבה הרב פעל, אני מדבר על תקופת האינטרנט, יכול להיות כשהרב התחיל את כהונתו, זה היה רק בשחר האינטרנט, וכשהוא סיים את כהונתו, כבר האינטרנט היה בכף יד של כל אחד, הכל היה נגיש. זו הסביבה הקהילתית שבה הוא פעל. עכשיו, איך הוא תפס את התפקיד שלו כרב, ואחרי זה נדבר על איך זה יצר את פרשנותו למקרא. אני רוצה לספר סיפור מאוד אישי. כשהייתי בן 29, נסעתי אני ורעייתי ללונדון, ושם התחלתי את כהונתי, וכחלק מהפרוטוקול, כל רב חדש היה מקבל פגישה אצל הרב הראשי, הסמכות הרבנית שלנו. אז כך מצאתי את עצמי, עוד יותר צעיר, בגיל 29, פתאום יושב במשרדו של הרב זקס. והוא שאל אותי כמה שאלות, ואחת השאלות הייתה, נו, מי נותן לך השראה? וכמובן, שישבתי לו אחד הרבנים, שאני קורא את כתבה, ולומד ממנו הרבה, זה הרב סולובייצ'יק. וזו הייתה תקופה שהייתי מאוד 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 תמון בתורתו של הרב סולובייצ'יק. והרב זקס הסתכל עליי ואמר, אתה יודע, הרב סולובייצ'יק כתב את ספר איש ההלכה, והוא היה צריך גם לכתוב ספר נוסף, איש האגדה. זה חסר בתורת הרב סולובייצ'יק. אני לא הבנתי את זה, אני אגיד לכם את האמת, גם לא אהבתי את זה. הפתאום ככה מדברים על הרב סולובייצ'יק. איש ההלכה, זאת היהדות. וכאן הרב זקס אמר, חסר פה איש האגדה. והיום אני אומר, אם הרב סולובייצ'יק היה איש ההלכה, הרב זקס עצמו היה איש האגדה. הוא פעם אמר לי, מה זה תפקיד של רב? תפקיד של רב זה כמו חזן. מה זה תפקיד של חזן? לתת השראה, להנגיש את התפילה לציבור. התפקיד של רב זה לתת השראה, להנגיש את התורה ואת היהדות לציבור. הוא פעם אמר לנו במפגש של רבנים, כל אחד חושב שהרב הראשי זה הרב של הרבנים. לאנשים יש רבנים, ולרבנים יש את הרב הראשי. הוא אמר זו טעות. לאנשים יש רב,
ויש אנשים שאין להם בכלל רב, לא באים לקהילה, לא באים לבית הכנסת, אף פעם לא למדו אצל רב. הרב הראשי הוא הרב של אותם אנשים. ואני מנגיש אותם, אני ניגש אליהם לא דרך בית המדרש, לא דרך בית הכנסת, אלא דרך הטלוויזיה, דרך המסך, דרך הספרים. חובתי כרב הראשי הוא לדבר לציבור שאין לו רב. ולכן, מבחינת הרב זקס, התפקיד של הרב בעולם המודרני, התפקיד שלו כרב הראשי, היה אותו תפקיד של חז"ל, והוא לתווך את התורה לדור, להנגיש את התורה לדור. ואם הדור שלנו הוא דור פתוח, ואם הדור שלנו הוא דור שהוא לא מחויב להלכה, ואם הוא דור שהוא חופשי בארצנו והוא חופשי בגולה, ויש לו קול מיוחד ואומות העולם מוכנים אפילו לשמוע מה יש ליהדות לומר, זה הייחודיות של הדור שלנו, לדור הזה צריך לדבר. וכך הוא ראה את התפקיד שלו. והכלי המרכזי, אבל לא הבלעדי, היה האגדה. ולכן במנהיגותו הרבנית כל כלי היה כשר, כתיבת ספרים, הרצאות, שירה ומוזיקה, סדרות ב-BBC, כתיבה בעיתונות הכללית, סידורים, ואחרי זה מחזורים, טכנולוגיה, ואפילו שפה, תכף אני אתן לכם גם דוגמה, הוא השתמש בשפה גם ככלי כדי להנגיש את את היהדות. ובכל זה פרשנותו למקרא הייתה כלי נוסף בארגז כלים זה. ופה אני חייב לומר, רבותיי, כל כלי שיכל להחיות את הטקסט ולהנגיש אותו לציבור, שוב, מדובר בציבור שלאו דווקא רואה קדושה בטקסט, ולא ניגש לטקסט בחיל וברעדה, בתחיל ורחימו. כל כלי שיכל להחיות את הטקסט ולהנגיש אותו לציבור כזה, בין אם היה מדובר בפשוטו של מקרא, בין אם היה מדובר בדרשות, בחסידות, גם לא היה כל כך מבדיל בין הכלים האלו, כל כלי כזה היה קשר בפרשנותו למקרא. כלומר, הייתה לו אג'נדה. האג'נדה הייתה, איך אני יכול לתווך את התורה, את המקרא לדור, וזאת היא פרשנותו למקרא. הוא לא פתח חומש ואמר, אוקיי, מה הכלים שאני יכול להבין את הפסוק? הוא פתח חומש והוא שאל את עצמו, איך אני יכול להנגיש את הפסוק הזה, את הטקסט הזה, לדור. ולכן אני פעם שמעתי באופן אישי מנשיא המדינה הנוכחי, יצחק הרצוג, שאמר, הוא אמר את זה באנגלית, אני אתרגם לכם, הוא אמר לי, כשהרב זקס מתחיל לדבר, אנשים מתחילים לשמוע, מתחילים להקשיב. אני אתן לכם, אני לקראת סיום, אני רוצה לשתף אתכם ברעיון ששמעתי ממנו. אני הייתי גם, במקביל לכהונתי כרב שם, הייתי גם סטודנט לתואר שני באוניברסיטת קינגס, ששוב, לא מדובר באוניברסיטה יהודית, והוא היה מעורב באוניברסיטה הזאת, וכחלק מתפקידו הוא היה נותן הרצאות באוניברסיטה. וההרצאות הייתו פתוחות לכולם, ומצאתי את עצמי יושב שם, אולי חוץ ממני וממנו בודדים שהיו חופשי כיפה, כל השאר היו חלקם יהודים, רובם לא. הזמינו אותו והזמינו מרצה נוצרי למקרא, וכל אחד היה לו זמן לתת איזשהו... לשתף את הציבור עם רעיון, ואחרי זה היה זמן לשאלות. הרב זקס דיבר, ופשוט כל הציבור, אני הרגשתי, הוא חישמל את הציבור. ואחרי זה בזמן לשאלות, רוב הסטודנטים כיוונו את שאלותיהם דווקא לרב זקס, ולא למרצה הנוצרי. אני אומר גם הנוצרים הסטודנטים. והיה שם סטודנט נוצרי, ששאל את הרב זקס שאלה שהרבה אנשים שואלים. איך אני יכול לקבל את קדושת המקרא, גם על איבא דנוצרים, עם כל מה שאנחנו לומדים על ביקורת המקרא. זו לא שאלה חדשה. אני רוצה לתת, ואגב, הרב זקס לא הכינו אותו לשאלה הזאת. כך הרב זקס נתן את התשובה. וכאן אני חוזר לנושא הזה של איך הוא השתמש בשפה גם, ביופי של השפה, כדי להנגיש רעיון. הוא אמר, ופה אני אדבר טיפה באנגלית, הוא אמר, צריך להבדיל, ידידי היקר, בין authorship ל-authority. תשימו לב שזה שתי מילים באנגלית, שהמילים מאוד דומות, authorship ו-authority.
authorship זה מחבר, authority זה סמכות. ואז הוא אומר, איך החוק האנגלי עובד? החוק, מתחילים לכתוב את החוק, ואז זה עובר דרך הפרלימנט, ואחרי זה זה עובר דרך ה-House of Lords, ואחרי זה זה חוזר בחזרה. הכל טוב ויפה. כל המחוקק כותב את החוק, ויש תהליך שלם שהחוק עובר בכתיבתו. אבל הוא לא חוק עד שהמלכה עצמה חותמת על החוק. המלכה היא הסמכות, אפילו שהיא לא כתבה את החוק. ועד שהמלכה לא נותנת את סמכותה לחוק, החוק הוא לא חוק. הגמרא גם שואלת, מי בדיוק כתב את הפרשה הזאת, את הפרק הזה? זאת לא שאלה חדשה, זאת לא שאלה כפרנית. אבל רב זקס אומר, זאת לא שאלה רלוונטית. לא משנה מי כתב את החוק, ואם אתה מאמין בביקורת המקרא, והתורה נוצרה איך שהיא נוצרה, אפשר להבדיל בין הכתיבה לבין הסמכות. ישבתי שם, הייתי בהלם, מאיך שהוא יכל לתת תשובה כל כך עמוקה וכל כך מספקת לאותו שואל נוצרי. רעיון אחרון, ואחרי זה אני אסיים. אני הבטחתי ב-12 דקות הרב דדון, ואני חשבתי שאני מדבר ב-10 דקות, ולכן אני אסיים. הוא פעם אמר לנו שהייתה לו שיחה עם הרב דוקטור נורמן לן, ובשיחה הזאת הרב לם שאל את הרב זקס, יש מקור אחד בכל הספרות הרבנית, בספרות של חז"ל, שחז"ל מספרים בדיחה. בדרך כלל אדם לומד גמרא, או לא כל כך קורא בדיחות, אבל יש מקור אחד שחז"ל סיפרו בדיחה. שאל אותו הרב זקס, איזה מקור? הוא אומר, פשוט, כשחז"ל אמרו, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, זו בדיחה. זה לא יכול להיות אמת. כל פעם שאתה רואה רבנים, אתה רואה מחלוקת. אין ספק שחז"ל התכוונו לזה כמילתא דבדיחותא, כבדיחה. אמר לו הרב זקס, לא, צריך לקרוא את ההמשך. אל תקרא בנייך, אלא בונייך. כשתלמידי חכמים בונים, הם מרבים שלום בעולם. כשהם לא בונים, הם רבים. הרב זקס היה תלמיד חכם שבנה, ולכן הוא הרבה שלום בעולם. חייבים לומר גם שהרב זקס היה אחד ממגיני הגדולים של עם ישראל נגד אנטישמים, למרות שהוא דיבר לאומות העולם ורצה גם להשמיע את הקול היהודי עליהם, הוא גם לא פחד לקום ולהגן על כלל ישראל. לסיום אני אומר, אנחנו מתפללים הרם קרן ישראל עמך, אנחנו אומרים ובכן תן כבוד השם לעמך. במובן הזה הרב זקס היה לא רק קול יחיד בדורו, אלא קול יחיד בדורות רבים. אני חושב שמאות שנים לא זכינו לרב שהביא כל כך הרבה כבוד לעם ישראל, ושהרים את קרן ישראל לעד. תודה רבה. תודה רבה, הרב ברוך. כמה זמן דיברתי? זה מה שספרתי, אני הקשבתי, לא מדעתי זמן. לא, כמה זמן, הכל בסדר? לא יודע, אני הקשבתי, מישהו בדק שיאמר לנו, תודה רבה, הכוח הגדול, ואפרופו כל העניין של הדיבור, והשיח, והפאנלים, אז הרב זקס אומר שיש פסוק אחד בתורה, שהוא ממש קטוע ומשונה, וגם הוא אמר את זה באנגלית, ואי אפשר לתרגם אותו. זה היה פסוק בבראשית, ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי בהיותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיו ויהרגהו. אז ויאמר קין אל הבל אחיו, מה הוא אמר? לא כתוב מה הוא אמר. אז הם היו בשדה, אז יש פרשנויות שאומרים, הוא אמר לו, בוא נלך לשדה, או כל מיני דברים, אבל לא כתוב בתורה מה הוא אמר לו. אז הרב זקס, בתבונתו הגדולה, אמר נפלא. אתם יודעים למה לא כתוב שם מה קין אמר להבל? כתוב ויאמר. התורה אומרת שהיה כאן בעיה בדיבור בין שני אנשים. וכשיש בעיה בשיח, זה מוביל לאלימות. ולכן צריך להרבות בדיבור, ולהאמין בשיח, והרב זקס היה משיח כל הזמן, שיג ושיח, כל הזמן. ולכן הוא אומר שהדבר הזה רמוז באופן התחבירי של הפסוק, הקלוקל כביכול,
אבל זה בכוונה, כי כשיש בעיה בשיח ובדיבור, אז זה דבר שמוביל לאלימות. הדיבור הוא דבר גדול מאוד. אז תודה הרב ברוך. נמצאים איתנו כאן שניים שמכבדים אותנו מאוד בנוכחותם, שניים ממשפחתו של הרב זקס. הראשון זה אחיו, עורך דין אלן זקס, שגר כאן בארץ. ערב טוב, אלן, תודה רבה. ערב טוב. והאורחת השנייה זו אחיינית של הרב זקס, ג'סיקה זקס, ביתו של בריאן זקס. ערב טוב, ג'סיקה. ערב טוב. תודה, אני חושב שאתם מכבדים ציבור גדול מאוד, אנחנו מאוד מודים לכם על זה. אנחנו, בוא נאמר, נראה לי אתם מכירים מכל האנשים שיושבים כאן הכי הרבה, הכי טוב, הכי מקרוב, את הרב זקס, ודאי אתה אלן. אז אנחנו נשמח לשאול אתכם כמה שאלות. אני אזרוק את השאלות לחלל האוויר כאן, ואתם, בוא נראה אם אתם רבים או יודעים לדבר, כמו שהרב זקס לימד. אז אולי כפתיחה, רק אני חייב להגיד שעשרה קבים של דיבור הגיעו למשפחת סקס, ולפני שנולדתי אחי גרף את כולם, אבל נמשיך בכל זאת. אנחנו נראה, בעזרת השם. אז קודם כל, אולי קצת רק היכרות שנכיר, מי שלא מכיר, מי שלא יודע, איזשהו outline, שלד בסיסי של מה המסלול חיים של הרב, מה היה, מה התחנות המרכזיות בחייו של הרב זקס. אני לא חושב שאני מחדש משהו, הרבה כתוב על מסת החייו של אחי הרב, זיכרונו לברכה. אנחנו גדלנו בצפון לונדון, בבית מסורתי, בית בדיוק כמו הרב בודילבסקי תיאר במילים היפות שלו. היינו הולכים לבית כנסת כל שבת, היינו הולכים לפעמים גם בבוקר ובאמצע שבוע, אבל אני בטוח שאבא שלי לא פתח דף גמרא בחיים שלו, כפי שסיפרתם קודם, חינוך פורמלי לא היה לו בכלל. אחי היה תלמיד מצטיין בבית ספר, לא היה בית ספר, הוא לא היה בבית ספר יהודי, היה מנהל בית הספר, מנהל התיכון ב ב ב ב ב ב ב ב ב מילים האחרונות שהוא כתב לגבי אחי היה, זכותי היה ללמד את ג'ונתן סקס, התלמיד החכם שפגשתי ושלמדתי בחיים שלי. היה לו כושר דיבור יוצא מן הכלל, גם בבית ספר, והיה אינטלקטואל, אז הוא הלך לקיימברידג', אוניברסיטת קיימברידג', וזה באמת הרחיב את האופקים שלו. אנחנו, הבית שלנו היה בית די סגור, לא היה בית אינטלקטואלי, לא היה בית של הרבה קונברסיישן, אבל אחד, וזה אחד נקודות מפנה חשובה, חשובה מאוד, היה מלחמת עולם, מלחמת ששת הימים. שמאוד מאוד השפיע על יהודים בכלל. לפני יוני 67, חוץ מסטנפורד היל בעולם החרדי, העולם הקטן החרדי, אף אחד לא יצא ברחוב עם כיפה בראש. פתאום, אני זוכר היטב, שבת אחד באותו קיץ, מישהו רץ אחרינו, יצאנו מבית כנסת, ומישהו אמר, שכחתם להוריד את הכיפה. כך הוא אמר, מחוץ לבית כנסת. והוא ואלה שהיו בגיל שלו סטודנטים מאוד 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 מלחמת ששת הימים מאוד מאוד השפיעה עליהם, והוא התחיל להתעניין יותר ויותר ביהדות, כפי שהרבה כתבו. בקיץ השנה הבאה הוא הלך למסע בארצות הברית לפגוש רבנים,
הוא פגש את הרב סולובייצ'יק שהוזכר קודם, זכרונו לברכה, ובשבילו הפגישה, הייתה הפגישה שלו עם הרבי מלובביץ', זה באמת, באמת היה turning point בחיים שלו. זה לא קרה בין לילה, הוא לא שם כובע וחזר עם, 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 עם מעיל שחור, אבל הפגישה, השאלות של הרבי מלובביץ' נשארו אצלו, והוא התחיל להיות יותר ויותר פעיל בין, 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 בין סטודנטים. כשהוא עזב את האוניברסיטה, הוא הלך לתקופה, לכפר חב"ד, לא אהב את האווירה הכבדה שם, אבל כשהוא חזר והתחיל ללמד פילוסופיה באוניברסיטה באנגליה, מאוד מאוד התלבט מה לעשות עם החיים שלו, ללכת בכיוון של פילוסופיה חילונית, או ללכת למקצוע, חשב אולי להיות עורך דין, ובסופו של דבר, בעידוד של אשתו ואבא של אשתו, שהיה מאוד חשוב לקבל את העידוד של החמיב, נכנס לרבנות, היה בגדול אוטודידקט, הרב שלו היה באותו תקופה באנגליה, הרב נחום רבינוביץ', אבל הוא סגר את עצמו, הוא פשוט סגר את עצמו בחדר שנים רבות, ולימד אותו, ולימד את עצמו. אני אומר תמיד, זה שהוא למד פילוסופיה והצטיין בפילוסופיה וספג את התרבות המערבית לפני שהוא נכנס לעולם של התלמוד, בגלל זה הוא נהיה יונתן זקס, הרב יונתן זקס. בלתי אפשרי לעשות את זה הפוך. ומשם הוא נכנס לרבנות, היה רב בכנסת בגולדס גרין, ואחרי שהרב רבינוביץ' עלה לישראל למעל אדומים, קיבל את התפקיד של מנהל של Jews College, which is the rabbinical seminary בלונדון. אחרי זה עבר לעוד בית כנסת בלונדון וקיבל את המינוי כשהרב יעקובוביץ פרש מהרבנות הראשית ב-1991, אני חושב, לא זוכר את השנה, התמנה לרב הראשי, כיהן כרב הראשי עד 2013, ואז הוא פרש בגיל 65, הוא פרש ופרח, הוא נפח רב תרבותי עולמי. על זה נוכל להרחיב בהמשך, אבל בגדול אלו היה הסטפינג סטונס, התחנות בקריירה שלו. כן. אתה זוכר, אלן, תודה, אתה זוכר איזשהו סיפור כשהוא היה ילד או נער, לא משנה, בשלבים מוקדמים, לפני שהוא היה רבי סאקס, שכבר אז שמתם לב שזה, וואו, יש כאן משהו מיוחד. יש כאן אישיות מיוחדת. אני... לו הייתם שואלים אותי בגיל 18, הוא יהיה רב הראשי, אין סיכוי. אבל אבא שלי תמיד, תמיד אמר, הוא יהיה רב הראשי. תמיד, אבא שלי, זה גם, לא רוצה להיכנס לפסיכולוגיה של, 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 של אבי, שמאוד מאוד השפיע על כל הילדים שלו, אבא שלי, כפי שנאמר כבר, אבא שלי מאוד מאוד, מאוד רצה שאחי, יהיה רב ושילמד אותו וישלים את כל הלימודים שלא היה לו לעצמו. הוא היה, ברור שהיה אינטלקטואל והיה מאוד מאוד מעניין בפוליטיקה של באנגליה. הגיבורים שלו בגיל 16 היו חברי כנסת באנגליה, חברי פרלמנט.
לא רבנים. אז להגיד, כן, בטח, לא, ידעתי שהוא יגיע לזה, לא, רחוק מאוד מזה, רחוק מאוד. הבנתי. טוב, תודה. הוא היה, אני שואל שאלה, נכה עלינו, אולי גם אלייך, ג'סיקה. אני אתחיל רגע מג'סיקה. את נולדת לתוך משפחה שיש שם את רבי סאקס, נוכח בתוך המשפחה, והיית היית ילדה. אז אני, מתוך זה אני שואל, שואל בעצם את שניכם, א', על היחס שלו לילדים, מדברים על זה הרבה מאוד. איך הוא מתייחס לילדים, יש תמונה מאוד יפה שהוא בשיח עם ילדים, אבל גם להרחיב את זה קצת לאיש משפחה. כלומר, איזה נקודות אנחנו צריכים ללמוד ממנו, לשים לב, בזה, ביותנו אנשי משפחה, מתוך ההתנהלות היומיומית של הרב זקס, אתם הבני דודים ושאר המשפחה. אוקיי, קודם כל, בתור אשת משפחה ואשת משפחה עובדת, כשאנחנו שואלים על השילוב הזה בין העיסוקים שלנו בחוץ ובין העיסוקים שלנו במשפחה, הרבה פעמים, אני אולי משליחה, אבל הרבה פעמים אנחנו חושבים איך הוא הצליח, ולי זה כל כך קשה, אז זה חשוב מלכתחילה לציין ש... והוא... זה מה שהוא היה עונה מיד, ש... מה שהוא עשה, הוא עשה בזכות אליין, והייתה להם... חלוקה, רק כשהייתי בוגרת, חשבתי לשאול את הדודה שלי מה היא למדה באוניברסיטה, ורק אז גיליתי שהיא טכנאית רנטגן, היא למדה רדיולוגיה. לא היה לי מושג. זה היה ברור שבכלל רב קהילה זה, היה שם עבודה לשני אנשים שרק אחד מהם מקבל משכורת, והיא, אני לא יודעת מתי היא קיבלה את ההחלטה ואיך היא קיבלה, אבל היא הייתה בתפקיד תומכת ומאפשרת והיא אפשרה. היא אפשרה לא, אבל לילדים. אז זיכרונות שלי בתור ילדה, כל התפקידים של דודים לזכור ימי הולדת ולצאת לתיאטרון ילדים בחופשה, כל זה היה אליין. ובשבילי, למרות שכשהייתי קטנה, הוא נהיה רב ראשי כשהייתי בת 9. אז כשהייתי קטנה מאוד, הוא לא היה, לא הייתי מודעת לזה שהוא דמות ציבורית. אני חושבת שהוא כבר כתב, הוא כבר היה קצת מוכר, אבל זה היה ברור שהוא עוסק בדברים חשובים. היינו הולכים למבקרים בבית, והיינו עם אליין ועם הילדים, והוא היה יוצא והוא אומר שלום, מראה לנו את הספרייה שלו המדהימה, אבל הוא היה עסוק בעבודה שלו. אז היה דמות קצת יותר מרוחקת מאיתנו. היינו רואים אותו בשנים שאחרי, בעיקר בכל בר מצווה, כל חתונה במשפחה, אז תמיד הוא היה בא ואמר, ג'סיקה, או מרים, דניאל, כולנו, ככה הוא בירך. ואחרי זה לא היה הרבה המשך שיחה. כל היחס שלו, לילדים עכשיו, לנכדים שלו, מאוד, מאוד, מאוד שונה. אבל אני חושבת שהוא לא היה לגמרי בנוח בשיחת חולין. לא היה לו הרבה שיחת חולין, ולכן השיחות איתו תמיד היו קצרות. לא היה לו הרבה על מה לדבר איתי ואיתו ילדה קטנה, אבל אני זוכרת שתי שיחות טלפון. אני חושב שזה ככה, הרבה אנשים זוכרים אותו בכמה מילים שהוא אמר, שהיו מאוד משמעותיות. אז אני זוכרת שתי שיחות טלפון, כשהייתי בת, אולי בת 10, קצת יותר, קצת פחות, משום מה הייתי עסוקה בשאלה למה התורה מרשה עבדות. אז אמא שלי אמרה, תשאלי את הרב ג'ונתן, את הדוד ג'ונתן. הוא התקשר להגיד חג שמח באיזשהו ערב חג, ואמא שלי שאלה אותו אם אני יכולה לשאול שאלה, אחיינית הקטנה, והוא אמר כן, אז שאלתי את השאלה, אני לא
אתן לכם את התשובה, כי זה יהיה ספוילר לקורס, זה יעלה בקורס, הוא כתב, זה דברים שהוא כתב להם הרבה אחר כך. אבל בהקשר הזה, הוא דיבר אליי כמו אל כל אדם אחר שבא לשאול אותו שאלה בסיטואציה הזאת. הוא התייחס באמת לכל אחד כאדם שואל, התייחס לשאלה. טוב, שיחה אחרת, שיחה שנייה, פעם אחרת, אבל זה אלה היו הרשמים שלי כילדה. אני אספר ברשות אבא שלי, אני אספר סיפור שלו, אבא שלי נמצא פה, אז אני אומר דברים שמותר להגיד. סיפור אולי אילוסטרטיבי, שכשהוא ואלן פה היו צעירים עוד בבית, וג'ונתן כבר היה באוניברסיטה, אז הייתה להם, הם רבו, ואבא שלי, שהוא הרגיש לפעמים קצת כבשה שחורה, הוא יצא מהבית בסערת רגשות, ורץ מהבית ועלה על רכבת ונסע לקיימברידג', שזה קצת מרחק מהבית, והסתובב שם, חשב להסתובב לחזור הביתה, ובמקום זה מצא את החדר של דוד שלי במעונות, ודפק בדלת, ודוד שלי פתח וקיבל אותו, ואלין הכינה לו חביתה, ובאותו לילה הדוד ג'ונתן ישן על הספה, ונתן לאבא שלי את המיטה. אני חושבת שזה סיפור שמייצג משהו בו, התפיסה שלו הייתה שמי שדופק בדלת, אתה לא שואל למה באת, אתה לא שואל מה עשית ולמה, אתה מכניס אותו לבית, וזה התבטא בתפיסתו של בית כנסת, תפיסתו של משפחה, חברה, ואני חושבת שזה היה מורגש בכל כל ההקשרים. אנחנו כתב על כבוד השוני, אז כמו כל המשפחות, יש הרבה שוני גם בתוך המשפחה, וזה היה הוא, לקבל כל אחד, לא לשאול, לא לשפוט, לתת את זה עם שואלים, ולפתוח את הדלת. להיות בשיח, מאחר. Dignity of difference. יותר מזה, אני חושב, אני רק רוצה להוסיף כמה מילים. אחי כתב המון, המון על המושג משפחה. אני חושב שאין ספר בלי להדגיש את המושג, והוא רואה את המושג משפחה כיסוד היסודות בתורה. ודיברנו על זה הרבה, כי לא תמיד שהילדים הולכים בתלם של ההורים, אבל אחי קיבל כל בן אדם כמו שהוא. וכך הוא היה, כך הוא דיבר איתי במושג של משפחה. חייבים לאהוב בני המשפחה unconditionally, בלי תנאים. ולפעמים כשאני כועס על הילדים שלי, לא משנה, you love your family unconditionally. אתה מקבל כל בן אדם כמו שהוא. וזה אחד מהתכונת האופי של הרב זקס. הוא לא שפט אף אחד, לא שפט אף אחד. וזה היה אחד ה-guiding principles בחיים שלו, וזה התחיל בחיק המשפחה. אתה מגדיר את זה בעצם כ, אם אפשר לומר, כביכול כצוואה שלו עבורנו? או אני אשאל בצורה אחרת, מה לדעתך או לדעתכם, אם הוא היה עכשיו מגיע לכאן, והיה נותן עכשיו בקשה, מבקש מאיתנו כחברה, מה הוא היה מבקש? אחי דיבר המון על מושג faith. Faith, אמונה. אני לא יודע אם זה תרגום מושלם של המילה faith. והוא הגדיר את faith
בכמה מקומות בצורה שונה. אבל פייף בשבילו היה בין היתר, לראות את, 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 את הצלם אלוהים בזולת. וגם הגדיר פייף יום אחד, שאלו אותו יום אחד, באחד הפודקאסטים האחרונים שלו, שאלו אותו שאלה, מישהו בארצות הברית, שאלו אותו שאלה מוזר, מה הדבר האחרון שקנית שהשפיע עליך? זו שאלה מוזרה כזאת. והוא דיבר על ה-noise canceling headphones. תרגמי בשבילי, ג'סיקה, what the hell are noise canceling headphones in Hebrew? אוזניות מבטלי רעש רקע? כן, הוא אמר שזה הדבר הכי דתי, the most religious article he has ever found. כי בשבילו אמונה, faith, זה היכולת לשמוע את המוזיקה מתחת לרעש. אנחנו רצים בחיים ואנחנו לא רואים את היופי מסביב, אנחנו לא רואים. הוא היה מבקש ממנו, א', לראות את פני אלוהים בזולת, לא רק החברים והאחים האנשים כמונו, אלא דווקא אנשים לא כמונו. הוא מדגיש בהרבה מקומות בספרים, כמה פעמים כתוב שאנחנו היינו עבדים במצרים כדי שאנחנו נבין את המצב של, של אלה שהם בעבדות. אנחנו חייבים לדאוג לגר ולאלמנה, כך הוא מדגיש את זה. ואנחנו צריכים לראות, לכבד, לא רק לכבד את השוני, אבל לראות את פני אלוהים בזולת, וגם לשמוע את המוזיקה מתחת לרעש מסביב. בשבילו זו ההגדרה של פייף. אני חושב ששני הדברים האלו, שהם כל כך פשוטים, אבל כל כך קשים, זה מה שהיה מבקש ממנו. תודה, אלן, וואו. זה הרבה שיעורי בית. ג'סיקה, את רוצה להוסיף איזושהי נקודה מהזווית שלך? אולי משהו שאת קיבלת? שהולך איתך. אני שמענו סיפור מישראל קריסטל, שמענו סיפור על סבא שלי, מאלן שמענו על, על הרבי מלובביץ', אז את המתנה הזאת של לתת לבן שלך או לתלמיד שלך משימה, אני חושבת שזה היה משהו שהיה מאוד חשוב לו, ומשהו שהוא מסר להרבה הרבה מאוד אנשים, הוא מסר לי. הוא היה מבחין באדם את הכישרון שלו, והוא היה אומר לו, מברך סלאש מטיל חובה, תלך ותיקח את הכישרון הזה ותתרום אותו לדבר הזה שחסר בעולם. זה היה מאוד מרכזי בשבילו, התפיסה של כל אחד, אני חושבת, לכל אחד יש משימה שזה נקודת המפגש בין מה שהוא רוצה לעשות, מה שהוא יכול לעשות ומה שחסר. כל אחד מאיתנו יש לו משהו כזה וצריך לעשות את זה. הוא עשה את זה, רק ראית אותו וראית אותו עסוק בתהליך הזה. אז זה מתנה מאוד גדולה לתת לאחיינית או לילד, והוא נתן להרבה תלמידים ולקוראים, אני חושבת. שהם גם התלמידים שלו. אז אם אני אסכם, אני לוקח אלן, אם דיברת על הצלם אלוהים שבאחר, בפנים של האחר, ודווקא את הזכרת את הצלם אלוהים שיש בתוך האדם, הכישרונות שהאדם קיבל, ולהפריח אותם ולצמוח מהם. טוב, תודה. אלן, עורך דין אלן סאקס, תודה רבה על ה-small input. נראה לי שרק התחלנו, יש לנו סדרה של הרבה שיעורים, אז אני אולי בדעת השם נשמור אותך גם כן להמשך, בלי נדר גם אותך, ג'סיקה, תודה. את עובדת עכשיו בקורן, גם כן עם הכתבים של הרב, נכון? כן. כן. תודה רבה, תודה רבה על מה שנתתם לנו כאן,
ההתרשמות הזו, אנחנו נקרא את זה כישורי בית, ואנחנו כאן. תודה. של כוח גדול. תודה גם באמת לכל המשפחה, לג'וש, ותודה לאשר, לבואן, כמובן לרבנית זקס, היא מנהלת את הכל ביד רמה. אני חייב לומר, תרשה לי לומר עוד מילה, אני רואה את שאנחנו כבר גלשנו מעל. הכי חשוב עכשיו. אבל הדבר הכי חשוב, ואני אומר את זה כי אישי יושבת על ידי, וזה באמת הכי חשוב. כשהתפללתי מנחה בחוץ, חשבתי, אני מגיש בחזרת השץ, חשבתי מה מאבחן בין הרב זקס לבין רבנים אחרים, הרבה רבנים שאני שומע. וכפי שצוין כבר כמה פעמים עוד הערב, אני נדהם עד כמה רב אחי הזכיר את אשתו אליין בכל הזדמנות. לא פספס הזדמנות, לא משנה איפה, אצל המלכה, אצל ה-European Parliament, בבית, לא משנה איפה, בבית כנסת, תמיד, תמיד, תמיד נתן את הקרדיט לאשתו. אני חושב שזה מראה את הכרת הטוב שלו, וזה אחד התכונות האופי הבולטות שלו, הכרת הטוב, אבל חסר אצל הרבה רבנים היום לעמוד ולדבר על לתת קרדיט למי שמגיע לה. נכון. אילן עיניי. Yeah. תודה. זה שיעורי בית לכל הגברים שפה ולצד השני גם כן. אז תודה, אז אנחנו לקראת סיום כרגע, ואי אפשר לסיים את הערב הזה בלי לפגוש את הרב זקס בעצמו גם כן קצת, במידת מה. ואנחנו רוצים לשתף אתכם באיזושהי דילמה שעמדה פעם בפני הרב, ובצורת התמודדות של הרב באותה דילמה. ואני חושב שמהסרטון הזה ומהדברים שהוא אומר פה, אפשר לראות בבירור מה הקו המנחה שלו, של הרב, חינוך, אמת ואמונה גדולה. ואת האמת, שאתה אמרת את זה, אלן, גם בסרטון הזה, הוא מזכיר את אליין, את הרבנית, כמובן. זה כמעט בכל סרטון, וזה באמת שיעורי בית, ישאלו את אשתי, שיעורי בית שאנחנו עושים פה בבית, אני עושה, לא היא. אז אנחנו, את המפגש, את הדברים הבאים, אמר הרב במפגש עם בוגרי ישיבת הר עציון בארצות הברית, שהוא פגש אותם, כמה מילים שלו, שהוא עמד שם דילמה, נצפה בסרטון, ואז נסגור בעזרת השם את הערב. When I first became Chief Rabbi, the Prime Minister of Britain was John Major, and we got to know John Major, and we had the zechus of being with him in 10 Downing Street, but the day came when he sent Elaine and myself our first invitation to be with him at his country house. The Prime Minister has a country house called Chequers, it must be like your Camp David, and we were really looking forward to it, really looking forward to it. And then we had an invitation to do something else on the same day at the same time, to open a new Jewish day school, not one of mine, a Haredi Jewish day school. So I thought to myself, which takes priority, having lunch with the Prime Minister at Chequers or opening a new Jewish day school? So Nesei Zeviv and I'll say, let's open a book and see. Beit Rabban, Machrimin Oto, She'en Ha'olam, Yushel Tinokat Shil Beit Rabban. When it comes to Jewish day schools, a town that doesn't have day school, you excommunicate it because the whole universe only exists in virtue of the sound of Jewish children at this. So when it's a standoff between society and the universe wins. We said no thank you to the Prime Minister, and I went to open the Jewish day school. That is part one of the story. However, HaKadosh Baruch Hu, Ein HaKadosh Baruch Hu Mekapeach Shecha Shel Kol Bari, Hashem always makes sure you eventually get your reward. And therefore, a couple of years later, we get the second invitation. This time, would Elaine and I come and have dinner with the Prime Minister because he's entertaining the French president, who was Monsieur Jacques Chirac. So we finally got to Chequers, little 60 people for dinner, little round tables with 8 people per table, and we weren't sitting at the top table, at the middle table, whatever it was.
At the end of the meal, John Major comes rushing over and he says, Jonathan, I'm so sorry. We wanted you to be on the top table, but Monsieur Chirac brought one of his aides and we didn't have room. So now I want you to have quality time with the French president. Come into my study and I will leave the two of you alone and you'll have a little conversation together. So he takes Monsieur Chirac and myself into his study in Chequers, and he's just about to leave. When Jacques Chirac says, John, stay, I want you to hear this. And he then proceeded to give me an extraordinary talk about the importance of Jewish day schools. He was explaining to me how, before he was president of France, he was mayor of Paris, and he gave all the land to various people, Otzar Torah, Chabad, to build Jewish day schools. He said, they complain, I am always favoring the right wing of the community, but I have to favor them because they care more about education than the left wing of the community, etc., etc. And I am sitting, and I come back to Elaine, open mouthed, and I said, I have just heard the President of France give a lecture to the Prime Minister of Great Britain about the importance of Jewish day schools. I've said, we've done the easy part. We've converted the Goyim. Now comes the hard part, we have to convert the Yid. So, but Baruch Hashem, we managed that as well. זהו, אז אני חושב שבסרטון הזה אני מסכם גם את אילן עיניי, וגם חינוך, וגם שיח עם האחר, וגם כל הדברים ביחד. אנחנו רוצים לסגור את הערב ולומר, קודם כל תודה לכל המשתתפים, תודה לכל העוזרים, ישראל קיסטל, הוצאת קורן, כמובן, כמובן, למשפחה, משפחת סאקס, היקרה והאהובה, שאנחנו מחבקים אתכם, אתם עדיין בתוך השנה, ועל כולן כמובן הרבנית אילן. אנחנו בעזרת השם ניפגש בשבוע הבא עם שיעור של הרב יעקב מידן, שישווה בין הרב בינון לבין הרב זקס באיזושהי סוגיה. ולפני כן אנחנו גם כן בתחילת המפגש שבוע הבא, בעזרת השם, נראיין ראיון קצר את צור ארליך, שעסוק הרבה בכתבי הרב. ובעזרת השם אנחנו, אבל יש שיעורי בית למפגש הזה. קודם כל כל אחד עם הבן, בת זוג שלו, באמת, עם השיח, אנחנו צריכים לעשות תרגול, לראות את הצלם אלוהים באחר, יש לנו שבוע שלם לתרגל, נחזור מוארים יותר בצלם אלוהים שבוע הבא בעזרת השם. תודה, ערב טוב, בשורות טובות וצום מועיל בעזרת השם ביום ראשון, אם הוא אכן יתקיים. שר כוח לכולם.